1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אנו במעלה הדרך מגשר בנות יעקב מזרחה. מאחורינו גמענו כבר 20 קילומטרים. אנו במבואותיה של אחת העיירות ברמה הסורית. לימיננו ניצב שלט מיותם, כתוב ערבית ואנגלית לאמור, קונטרה. אכן אנו במבואותיה של קונטרה. עיירה הפלוסה על המישור, בה משמש הישן והחדש בערבוביה. דממה בקונטרה. בתי העיירה על חמידותיה נעולים על בריח. התושבים נעלו את בתיהם ועסקיהם ונמלטו על נפשם. רק קומץ מהם, בעיקר בני העדה הצ'רקסית, נשארו במקום. דגלי הלאום הכחולים לבנים מתנוססים פה ושם. כוחות שיטור של המשטרה הצבאית ומשמר הגבול שוקקים בעיירה ברכב וברגל, דרוכים על נשקם מחשש לצליפות או מהטרדות אחרות מצד גורמים עוינים, אם נותרו כאלה בעיירה. מצאנו בשוליה של העיירה את אחד השוטרים הצבאיים. מה שמך? סמל ראשון חן ילחוביץ'. מה מעשיך כאן בקונטרה? אני שייך למחלקה של משטרה צבאית חטיבתית, חטיבת שריון, אשר השתתפה ברכס הסורי, ואספנו בנית התפקידים, אספנו גם שבויים מהמוצבים, המשלטים שלהם. חלק מהם שלחנו בדרך לכיוון ישראל, והחלק שבמוצבים היותר קדמיים הבאנו אותם הנה עכשיו לקונטרה, נמצאים איתי כל מסעיות, אמרנו לשלוח אותם למחנה שבויים. נאספו הרבה שבויים היום? מספרים סופיים, כלליים, אינני יוכל לומר לך. אני רק במסגרת מחלקת החטיבה שלי אספתי בערך ביומיים האלה למעלה מ-70 שבויים בריאים, כמו כן מספר שבויים פצועים אשר הגשתי להם עזרה ראשונה במקום והעברתי אותם ליחידת הרפואה החטיבתית שלנו אשר הביאו אותם לבתי חולים בהתאם לצורך. הם נכנעו או הסגירו את עצמם או שנתפסו? חלק מהשבויים נתפס על ידי החיילים הכובשים, חלק נתפס על ידינו ועל ידי חיילים שבו הייתם מוכר להזיק במשלטים הכבושים. איפה מצאתם אותם, את השבויים היום? את המשלטים, השבויים של היום, של אתמול תפסנו במושבים, במוצבים. את השבויים של היום מצאנו כבר במוצבים האחוריים, או התחבאו מאחורי הגבעות, וכשראו אותנו באים, באו לצדי הכביש. הם היו מזוינים, ניסו לתקוף אתכם? במקרה אחד, היה שבוי אחד שירה לעברנו כדורים, ומספר כדורים עברו ליד הרגל. גם אותו תפסנו והבאתי אותו אלינו. 1, 2, 3, 4, 5. אלוף משנה שמואל אדמון, מושלה של הרמה הסורית. אלוף משנה אדמון, מה עשיתם עד עכשיו לארגון החיים האזרחיים ברמה? באותם הכפרים והעיירות שהתושבים נשארו, ארגנו להם את המצרכים הראשונים ביותר, כגון מים, אפיית ואפיית לחם. חלק מהתושבים מסופקים על ידי עצמם באותם הכפרים אשר נזוקו פחות או שלא נזוקו בכלל. שנה בינתיים אין בעיות, הבעיות התעוררו בשלב יותר מאוחר כאשר ההספקה נמצאת בידם. אנחנו מתכננים עכשיו את איך לדחוף להם הספקה, הדבר עוד מותנה בתנאים של מכירה וכו'. באותם הכפרים אשר ההספקה עוד באתה הערה ביקונית ראשי ההספקה איננה בידי התושבים שלהם, אנחנו כבר מספקים. כמה תושבים נשארו ברמה וכמה ברחו? אנחנו עדיין לא מוכנים למסור מספרים, כי עכשיו אנחנו עוסקים במפקד האוכלוסייה שנשארה. ברגע שהמספרים יהיו בידינו, אז נוכל לפרסם אותם. וכמה נשארו בקונטרה?
בקונטרה נמצאים היום כ-500 תושבים. כמה התגוררו כאן קודם? העיירה הכילה בערך כ-15,000 תושב. האם ראש העיירה כאן ונכבדיה המוכתר גם הם נמנים בין הברכים? בעיירה נשארו רק עניי העיר. כל המכבדים והמכבדים כביכול נעלמו. מי שחזר כן מכפר שכן זה המופתי הזקן של העיירה. הוא ישנו אצלנו. הוא מייצג את התושבים כלפי השלטונות? הוא ועוד כמה תושבים שהם מרמה קצת יותר גבוהה מייצגים את התושבים כלפי השלטונות. מתי לדעתך יוכלו כבר החיים במקומות האלה לחזור למסלולם התקין מבחינת השירותים והאספקה? מבחינת שירותים והאספקה נמכר במצב תקין, אבל חיים תקינים ממש. אני חושב שתוך שבוע ימים הם יוכלו לחזור. האם נציגי הצלב האדום ביקרו בקונטרה או בכלל בכפרי הרמה? הם ביקרו בקונטרה, עשו סיבוב בעיר, הסתובבו, התרשמו, הם ביקרו. האם גיליתם עד עכשיו התנגדויות מצד התושבים, התפרעויות או התפרצויות? עד עתה התפרצויות והתפרעויות לא היו, כי הם קיים עוצר. הייתה בוקר אחד ניסיון של לקיחת קנח על ידי כמה תושבים, שזה נגמר מהם. אכן בדרך כלל הם מושמעים להוראות שלכם? הם נשמעים להוראות, אין בעיות בעניין זה. נערך רישום או התפקדות של תושבי קונטרה? נערך רישום בלי. הם צוידו במסמכים ישראלים, תעודות או במטבע ישראלית? עדיין לא. האם בכוונתכם לציידם גם במטבע ישראלית לצורך קניות? זו בעיה שעדיין לא נתנו את הדעת עליה, אבל הם מצוידו בתעודות ישראליות, זה ודאי. בעניין המטבע לא נכנסנו לדיון אם זה יהיה מטבע ישראלי או מטבע אחר, שוב מטבע של הצבא הכיבוש. עברנו כאן בחוצות קונטרה וראינו שכמעט כל הבתים סגורים, עולים וכן גם החנויות. מה הסיבה למילתם ולדמי הם נחלו? ככה נמצאה העיירה הריקה עם בתים נעולים, חנויות נעולות, וככה היא נשארה עד עכשיו. האם מופקדים משמרות למנוע אפשרות של ביזה או פשיטה על הבתים ולחנויות? מופקדים משמרות בשמירה מפני ביזה, כמובן על הבתים, בנקים, חנויות וכו'. היו מקרים של ביזות? כמעט ולא, אנחנו משתדלים שלא יהיה. האם מצויים חיילים סוריים שנשארו לאחר הקרב והם מסגרים את עצמם לכוחותינו ברמה? מדי פעם מתגלים חיילים אשר מופיעים או שמביאים אותם היחידות אשר פרוסות בשטח, וכמובן הם מובלים אחרי חקירה למכלאת השבויים. הם מסגרים את עצמם או שהם נתפסים על ידי כוחותינו? חלק נתפס, חלק מסגיר עצמו. נערכו סריקות, חיפושים בכפרי הרמה וכן בקונטרה, נמצא ציוד? נמצא ציוד רב, נערכו חיפושים, עדיין נערכים, נמצא ציוד רב למחביר, אשר אני מקווה שדובר צהל בבוא היום יפרסם את הכמויות השונות. האם נמצאו ברמה בסיסים של אנשי אלפת או ציוד שלהם או הם עצמם? נמצא מחנה שאנחנו חושבים שייתכן ושם הם נמנו וחיו בו. זה בשלב בירורים עדיין. אשתעל סלקה הרבה כמן אבל זמן? אינן. כן, אמת.
قديش صرت تشتغل في الكهرباء؟ كم زمان انت عبد؟ 12 سنة. أنا عبد 12 سنة. متاي همخون خدش خدشها في قلته؟ أنت جديت الشغل في الكهرباء؟ والله اليوم أول يوم شغلنا. اليوم زي يوم هريشون مش يدخلنا باف قلته. لأنا تم من مزرني متخشمال. فين عم تشغل الكهرباء؟ والله عم نشغل للفرن للمي. نحن مزرني متخشمال لمخونها مايم ولما فيوت. إنهم أخونا لون يفقى الكهرباء ما مضبق ولا خربت؟ لا الكهرباء ما انضربت. لا خشمال الشرطان جوا انضربت. أخونا خشمال لون يفقى راك هرشت بخوت نفقى. من أين لخا مزون وأسبكا مفين بتاكل تشرب؟ والله هنا عم يشتغل بالكهرباء هنا عم يأمن يعني. أنا وغير كذب مخون وهم مسبكين لي تعال إد همزون وأسبكا. ايفو مشبختك فين عيلتك؟ ولا عيلتي برا. مشبختي بخوت. ايفو فين؟ الو صوب الشام بكروات دمسك. متى يجي برخا لشام؟ امتى انهزمت لهناك؟ والله وقتي صار اول نهار الضرب كش هخلوها كرافوت بيامي مهاري شونيم. و اي خطا نشارتكان كيف انت فضلت وحداني؟ انا كنت عم بشتغل بالكهرباء انجبرت اقعد هنيك على مصلحتي. أني توفيد بخونة خشمال ونالتتي لمشيخ ولعبود شام. مي إلي تدخى؟ مين جبرك؟ ما حدا جبرني واجب علي إني ما أطلق المصلحة يعني. إيش لو إلي تدخى تخرجوني هالتوزي مشاختي لعبود شام؟ وكش تفعل لي خناس لكونترا ناسيتا؟ وقت الجيش الإسرائيلي دخل هون لكونترا شو سويت أنت؟ والله ما سويت شي. ما سويت شي يعني. لو أسيتي مي أمه؟ لو براختة؟ ما انهزمتش؟ ما انهزمت لا. لو براختي. ايه هاين يرجع كشر الى مشبخة؟ في عندك شي الوان مع العيلة؟ شلون يعني؟ يعني شي بتعرف ان عيلتك بتعرف شو صابة يا يعني. والله ما بعرف شو صابة وشو جرى براسهم. ما بعرف يعني. لو انني دا مكر علي مشبختي. اي فجتر تشبه اكثر فين باقي الاهالي تبع الكرية؟ والله كل واحد راح عند قرايبين هيك لبرا كل واحد. وقت صار ضرب نجبر الأطفال والنساء يغادروا البلد يعني. يمكن تكرفوت من إلتسو تشبه كفار بي كان هنشيم بهاي لديم لأزوف الصباح السوري شني مات ما خزيتها إما غار ديريخ كونترا. الجيش السوري وقت لنهزا من معركة مرق هون طريق كونترا؟ ما شفت أنا. لا كنت بالكرم ما شفت. لو رأيت من أمها هيتي بمخونها معي.